אנחנו עוברים לנושא המרכזי שלנו לערב. בימים בהם החריפה התכתשות בין שר הרווחה משה כחלון לבין העמותות, בבית חב"ד בבאר שבע נשלמות ההכנות לסדר פסח גדול במיוחד למשפחות וליחידים מעוטי יכולת, וגם כאלה שפשוט אין להם ממי לעשות את החג. איציק זוארץ הצטרף להכנות. את רוצה לעשות הזמנה לליל הסדר יחד עם חב"ד בשבילך בלבד? אז בוא, אני רושם לך, ליל הסדר, תשאב, מקום, פה את עושה נכון איתנו. בתי חב"ד מוכרים לציבור בעיקר כמעוז יהודי ברחבי העולם. אבל גם אצלנו כאן בבית, בעירו של אברהם אבינו, יש מי שרוצה להרגיש את המסורת מקרוב. באתי, שילמתי 20 שקלים, התקשרתי, הזמנתי תור. לא יודעת למה לצפות, אבל אני מקווה שיהיה בסדר. אנחנו נתקלים בפניות של אנשים שונים ומגוונים מכל סוגי האוכלוסיות, שפשוט קיבלו מצרכים לחג, יש להם קמחא דפסחא, יש הכל, אבל מוצאים את עצמם לבד בבית בליל החג. קודם כל, כל המוקדים שמקבלים מחר את המצרכים צריכים להכין מקררים נקיים מחמץ. אז בחב"ד לא רוצים שאיש בבירת הנגב ייאלץ לעשות את הסדר לבד. גם ברגע האחרון אפשר לצרף. יהיה גם בשכונה ד', גם בשכונה א'. ומכיוון שהביקוש גדול מההיצע, השנה הם יערכו סדר פסח כהלכתו, ולא פחות מעשרה מוקדים רק בבאר שבע. כבר הוזמנו 500 מנות לעשרה מוקדים. גם סוגי הפונים לאט לאט משתנים, בעוד שבעבר יותר היו פונים אנשים אולי ככה נזקקים, שלא כל כך מסתדרים בליל החג. פונים גם אנשים מסודרים, אבל מחפשים להיות לא לבד בליל החג. ומה בתפריט? יש לנו מנה של דגים, כמה סוגים של דגים, יש דג סלומון, יש כאלה שאוהבים את הגפילטה פיש, אז לכל קבוצה הבאנו את הסגנון המתאים לה, סלטים, מנה עיקרית, אם זה עוף או צלי בקר, עם תוספות, אפילו מנה לקינוח, והעיקר העיקר זה אווירה חגיגית, שמחה ואגדה. לכל מי שמודאג שסדר המוני יהיה פחות איכותי מהגרסה המשפחתית, אל דאגה. גם כשבחב"ד מחפפים, זה לפי ההלכה. ופה לא מדלגים שלבים בהגדה, קוראים את כולה. אנחנו משתדלים לקרוא ולהתאים גם את הקצב, משתפים את הקהל, כל אחד שיקרא קטע, אבל בהחלט יש לנו קבוצות של אנשים מבוגרים, אז אנחנו גם בהנחיית רבנים קוראים את הקטעים העיקריים של ההגדה, אבל בהחלט מקיימים סדר פסח כהלכתו.